ברבר מוכנה? שים בעדות על הכפר עליך, ושעה גם לחסידה, בעדינות. היום בערב תעשו מה שאתם רוצים, אבל פה תשמעו עליה. אוקיי? למקומות, איקון, אחר, גו! כן, יופי, הופה, מעולה, אחלה, יופי, תקשיבו, מעולה. יופי, עכשיו בעדידה, יש עוד זמן. קומי, כן, יופי, כמה שניות? 20 שניות. 21 בנוס הפנות שלך. אוקיי, כל הכבוד, ברברה מקסימה. אוקיי. לשבת? מה שבא לך, מה בא לך על הבא הזה? לשבת. שם לך בלון העלות פה תציב. הנה הוא פה. תחזיקי את זה הבת, תחזיקי. אוקיי, מוכנים? עם הקצב. 21 שניות, מנוס הפנות שלך. יש מעטפה. 3, 2, 1, גו! ג'וי אביה שפי. עכשיו רגע, עצור. עבר עליך דוגמה לבית של סייב רשת, שעולה. היי, מה? אין לנו סקרע אותה, מה אתה? תראי לי שהפה שלך, תראי, עולה. זיו, כמוכש, אומר אתה. אוקיי? רגע, מה אתה עושה? רגע, שנייה, מוזיקה, כפר עליך ספר, אבל תספורת מעשיך אחר כך. מוכן? יהיה קצב במוזיקה. או שלא בצריד המהממת, תעשה את זה, שים לב. אתה בראשון, סקז. בשני, קז, ובטן אחרון. אוקיי? אוקיי, למקומות. איקון, גו! כן, גו! איפה, כן! יופי! מעולה! מזל טוב! לא לכם תודוק! אין עליך, בוא נספר, אבל נותן בסדר. אין עליך. חבר'ה, כפיים לספר שלנו!